בשבוע שעבר למדנו את העניין במעשה מעבדת בת מלך, על שהוא מצא שביל אחד מן הצד. נסכם בקצרה, כי ראינו כבר כמה שיעורים את הנושא של עבדת בת מלך, שהבן השני למלכות הולך לחפש את הבת מלך. זה אחד הרמזים, זה השני למלכות, השני למלכות זה אנחנו, זה כל אדם יהודי שבא לעולם לחפש את האבדה שלו. ובשבועות שקודם לכן למדנו שמה הכוונה לחפש את האבדה שלו, עיקר הכוונה זה שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם ואנחנו חסרים. בלשון הקבלה והחסידות, החסרון נקרא שיש לנו, זה נקרא, יש חמישה חלקים רוחניים בקומת האדם, בשלמות האדם, והם נקראים בלשון הקבלה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. לנו יש נפש ורוח, וחסר לנו נשמה, חיה ויחידה. ובאנו לעולם על ידי מה שאנחנו עוברים בעולם הזה, מתמודדים ומשתדלים ומתאמצים בעולם הזה, לאט לאט אנחנו מקבלים את הנשמה, חיה ויחידה שלנו. השלמות שתהיה לעתיד לבוא, שכל יהודי יזכה, לכל יהודי, לכל אדם יש את הנשמה, חיה, יחידה, הפרטיים שלו, ולאט לאט אנחנו, עם הזמן אנחנו משלימים את זה, ולעתיד לבוא אנחנו נשלים את זה בשלמות גדולה מאוד. ואיך זה כך מגדירים את זה בלשון הקבלה והחסידות. איך אנחנו, אם אנחנו רוצים קצת לראות את זה הלכה למעשה, אצלנו, בתוכנו, איך זה מתבטא בעצם בחלקים החסרים, אז עיקר הגילוי של החלקים הרוחניים באדם, לא רק, אבל זה עיקר, זה במחשבה ובהרגשה, שזה מוח ולב. וכשאנחנו אומרים שחסר לנו נשמה, חיה יחידה, פירוש הדבר שחסר לנו השגות והבנות, שאנחנו יכולים, כל אדם יכול להשיג ולהבין עוד הרבה הרבה דברים, להחכים מאוד ולדעת הרבה דברים, והעיקר זה שמה שאנחנו יודעים, נזכה להרגיש את זה בלב. זה נקרא בעצם, זאת אומרת, פירוש הדבר שהחלקים החסרים לנו, זה חלקים של חוכמה וחלקים של הרגשה. חוכמה זה הבנה בתורה, באמונה, ויש כזה דבר שצדיקים זוכים, גם לעתיד לבוא כולנו נזכה לזה, זה נקרא השגות אלוקות. אז נבין דרך אגב דברים נסתרים ופנימיים עמוקים מאוד, כי הבריאה כולה זה חידה, זה סוד מאוד גדול. בכל דבר ודבר בעולם יש אין סוף חוכמות וסודות. ולעתיד לבוא, ייפתח קצת העיניים שלנו, אז נראה עוד יותר ועוד יותר. ועד כמה נבין, עד כמה נשיג, תמיד כמה יש לחדש, עד אין סוף. זה לא נגמר, תמיד יש עוד לחדש ועוד לחדש. אז זה מבחינת החוכמה, להשלים את החוכמה החסרה. ומבחינת ההרגשה, זה הסתכלות קצת שונה. זה להעלות את עולם ההרגשה מהמציאות של העולם הזה, להעלות אותה לעולם רוחני. הלכה למעשה, מה הכוונה? עיקר כוחות ההרגשה בלב של האדם, יש הרבה כוחות, אבל הם מתחלקים לשתי חלקים עיקריים, שנקראים אהבה ויראה, או בלשון החסידות והקבלה, חסדים וגבורות. אהבה ויראה, אנחנו תמיד אוהבים, אנחנו תמיד מפחדים. תמיד יש לנו אהבה ותמיד יש לנו יראה. השאלה, את מה אנחנו אוהבים? השאלה, מפני מי אנחנו מפחדים? איפה האהבה והיראה שלנו נמצאת? כשאנחנו רק אוהבים את העולם הזה, וכוס קפה, שניצלים, עוגות קצפת, כל אחד יש לו סדרת אהבות בעולם הזה, זה נקרא אהבה נפולה. אהבה ירדה על העולם הזה. מה השורש של אהבה? מה השורש של אהבה? השורש של אהבה זה שלוש אהבות. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אז העבודה שלנו בבחינת למצוא את העבודה זה להרגיש בתוכנו, שנוכל להרגיש את האהבה שבקדושה, שזה השלוש בחינות של אהבה. והיראה, היום אנחנו מפחדים, יש אנשים שפחדים מהאריות, מדובים, נמרים, יש אנשים שפחדים מעלה, בלילה, אז עלה זז, אז הם כבר רועדים. זה נקרא יראות נפולות, היראה נפלה לעולם הזה. מהי היראה בשורשה? היראה בשורשה, כמובן זה יראת השם, והגמרא מוסיפה, רבי עקיבא לימד אותנו, וריבה גם יראה תלמידי חכמים, שזה היראה שמרגישים כלפי צדיקים. אז למעשה, הרגשות שהם רק בעולם הזה,
והן לא עולות למעלה, כמו שאמרנו, לעלות את האהבה, לעלות את היראה, זה למעשה העבדות שלנו, זה הבת מלך העבודה. הבת מלך העבודה זה הבחינות האלה שנפלו, ואנחנו באנו לעולם הזה בשביל לחפש את זה, לעלות את זה ולתקן את זה, להשיג השגות, הבנות, חוכמה חדשה, ולעלות את עולם הרגש שלנו, לעלות את הלב שלנו, לעלות את זה למעלה. אז זה למעשה בכללות העבודה שלנו לחפש את הבת מלך. אז אומר רבנו, והזכרנו את זה בשבוע שעבר, שהרבה זמן לקח לשני למלכות עד שהוא התחיל להתקרב לכיוון הבת מלך. למצוא את זה. מדוע? רבנו מלמד אותנו פה כלל גדול. החיפוש לוקח הרבה זמן. מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? לא להתייאש, לא ליפול בדעתנו, כי אנשים אומרים, אני כבר שנתיים מחפש. יש אנשים שאומרים, אני כבר 30 שנה מחפש. ויש אנשים שכבר עברו את ה-30 שנה, אבל צריך לדעת, זה הדרך. זה לא טעות, זה לא בגלל שטעינו, אלא הקדוש ברוך הוא ברא בעצם את הדרך שזה יהיה הרבה זמן. ולכן צריך סבלנות ולא ליפול בדעתנו, והדרך שעוד לא הגענו לתכלית. מה זה לא להגיע לתכלית? רצינו להרגיש רק יראת השם. מעתיים אנחנו חתולים בלילה, הם מפחידים אותנו. אז אנחנו מפחדים מהעולם הזה. אז צריך לדעת ככה זה הדרך. הרמח"ל כותב, למה זה כך? למה הדרך היא כך? מכיוון שהרע והשקר התערבב בתוכנו בכל כך פנימיות. מחטא אדם הראשון, זה כל כך מעובב בתוכנו, זה נמצא בתוך הדם שלנו, בתוך העצמות, הבשר, הגידים, הכל בתוך, זה מעורבב מאוד, הבחינות האלה מאוד מעורבבות בתוכנו, לכן מאוד קשה לברר את זה, זה כל החיים, זה עבודה של כל החיים שלנו לברר את נקודת האמת. אז למעשה, ההליכה של השני למלכות זה לחפש את האבדות, וזה כמו שאמרנו, זה הבחינה של האבדות. ורבנו אומר, אחרי הרבה זמן שהוא הלך במדבר, בשדות, ביערים, זה הכוונה כל מה שעובר אלינו, מצא שביל אחד מן הצד. שבוע שעבר התחלנו לדבר מה זה שביל אחד מן הצד, שהכוונה, לכל יהודי יש שביל פרטי ומיוחד שלו, מה שאין לאף אחד אחר. ככה השם ברא את העולם, שלכל אחד יש את הנקודות הפרטיות והמיוחדות שלו. בהתחלה אנחנו לא מתעסקים עם הנקודה הפרטית המיוחדת שלנו. בהתחלה כשאדם מתקרב לאמונה, לתורה, לתשובה, אז אדם בהתחלה לומד באופן את הדרך הכללית, מה ששייך לכולם. בבוקר קמים, מתפללים שחרית, וכן הלאה, שומרים שבת, מניחים תפילין וכן הלאה. אבל ודאי שזה חייבים לעשות את הדרך כך, בהתחלה לדעת את הדרך הכללית, אבל צריך לדעת, עם הזמן מתחיל להתגלות לאדם הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, מה שאין לאף אחד אחר. לכן רואים לפעמים, רואים את זה בחוש, שלאנשים יש נטיות, שני חברים מאוד טובים, ראובן ושמעון, אבל לראובן יש נטיות מסוימות, לשמעון יש נטיות אחרות לגמרי. זה לא הנטיות של ראובן כנטיות של שמעון. למה זה קורה? כי השורש של ראובן, הם חברים טובים, זה לא סותר, אבל השורש של הנשמה של ראובן היא שונה מהשורש הנשמה של שמעון. לכן יהיה להם נטיות שונות. למרות שיכול להיות שבהרבה תחומים הם ירגישו הרבה חיבור וקשר, אבל יהיו להם דברים שנפרדים, לכל אחד יש לו את הנקודה הפרטית והמיוחדת שלו. הזכרנו, שבוע שעבר הזכרנו, שאפילו צדיקים גדולים, עד שלא הגיע שלב מסוים, לא ידעו מה הדרך הפרטית שלהם. אחד הסיפורים הידועים בזה, זה על רבנו חיים ויטל, שהיה גדול התלמידים של רבנו ארי, וכל הקבלה הוא גילה, עד שהוא פגש את רבנו ארי, הוא לא ידע שהתיקון שלו זה הקבלה. והוא הרגיש שאין לו נטייה ללמוד גמרא בעיון. ואז הוא למד גמרא, הוא היה תלמיד חכם גדול, אבל לא כמו בעיון שהיה אז בתקופתו בצפת. אז בתקופתו בצפת היו כל גדולי עולם. הרדב"ז, בעל השיטה המקובצת, רבי יוסף קארו, בעל השולחן ערוך וכן הלאה. אז הוא הרגיש שהוא שונה מהם בנקודה הזו, והוא היה מתוסכל מזה. כשהוא פגש את רבנו ארי, אז רבנו ארי פתר לו את החידה הזאת. הוא אמר לו, אתה בגלגול הקודם היית בעל המגיד משנה, המחבר על הרמב״ם, כל מה ששייך ללימוד הפשט אתה השלמת, באת לעולם עכשיו להשלים את תיקון הקבלה, את חלק הקבלה. ואז
אותם אלה שהוא היה מאוד מתוסכל שהוא לא לומד כמותם, עם הזמן הפכו להיות תלמידים שלו בקבלה. הפוך, חטפו אחריו שילמד אותם את הקבלה. זה מקרה, דוגמה על, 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 על הנקודה הזאת. הבעל שם טוב, בספר שבחי הבעל שם טוב מסופר שפעם בא אליו רב, היה רב של עיירה, מורה הוראה, פוסק, תלמיד חכם. הוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלו. הבעל שם טוב אמר לו, התיקון שלך להיות עגלון. לעזוב את כל הרבנות ולהיות עגלון. והוא עשה את זה. והבעל שם טוב אמר שהיה, זה היה סייעתא דשמיא מאוד גדולה שהוא עזב את זה והלך להיות עגלון. למה? בתור רב, הוא לא היה מגיע לתיקון הפרטי והמיוחד שלו, בתור עגלון כן היה מגיע, כן יגיע לתיקון שלו. לכן זה דברים מאוד נסתרים. השאלה, איך אנחנו יכולים לדעת? השבוע שעבר הזכרנו שבעבר היו צדיקים גדולים, רבנו ארי, הבעל שם טוב, רבנו, ועוד, היו באים אליהם, הם היו, תעשה א' ב' ג' ד', כי הם היו רואים ברוח הקודש מה בדיוק התיקון של האדם. אז היה יחסית נקרא קל לעשות את זה. ברוך אתה, אדוני למלך העולם, שכל יום ידברו. אז היה לכאורה דרך קלה, באים ושואלים את הצדיק, והוא אומר את הדרך, והיום זה לא מצוי. זה לא שזה לא קיים בכלל, זה יכול להיות קיים. יש כזה דבר שזה, יש סייעתא דשמיא וצדיק אמיתי באמת אומר לאדם בדיוק מה התיקון שלו. אבל ברוב המקרים זה לא כך. היום אנחנו רואים, אפילו שבאים לצדיקים, אפילו אם הם יודעים, הם לא אומרים. משמיים, לא זאת הדרך. אז אם כך, אז מה כן, מה נעשה כן? אז שבוע שעבר דיברנו שעצם העובדה שאדם מתקשר עם הצדיקים האמיתיים, יש בזה סייעתא דשמיא גדולה, שככל שאדם זוכה להיות יותר מחובר ומקושר עם צדיקים גדולים, בעניין שלנו היסוד זה כמובן רבנו, עם רבנו, על ידי שאדם מקושר עם הצדיקים, משמיים כבר מוליכים אותו בדרך הפרטית והמיוחדת שלו. ואם אדם ישאל איך הוא יכול לדעת, אם עוברים עליו גלים, עולה למעלה ויורד למטה, ויום אחד הוא כמעט רבי שמעון בר יוחאי, ויום אחד הוא כמעט אדמור בתאילנד, היא שידע שזה אחד הסימנים שהוא בדרך. זה העליות, הירידות, הבלבולים, זה הדרך. זה צריך לדעת, לא חושב שיש פה איזה טעות בניווט, זה לא טעות בניווט, זה הניווט הנכון. ככה הדרך. זה נקודה אחת. נקודה שנייה זה, אז עד כאן הגענו בשבוע שעבר, הנקודה השנייה שרבנו גילה שלמצוא את השביל מן הצד, שזה הדרך הפרטית והמיוחדת, זה על ידי העבודה של התבודדות. התבודדות זה למעשה, יש דרך שלמה בהתבודדות. שעה התבודדות כל יום זה שלמות. אבל לפי האמת, להרבה מאוד קשה לעשות שעה התבודדות. והלוואי שנעשה חצי שעה, לפעמים הלוואי שנעשה חצי שעה התבודדות. אז צריך לדעת, מי שיכול להגיע למצב שהוא עושה כל יום שעה התבודדות, בוודאי, זה דבר נפלא, דבר גדול מאוד. אבל לדעת שאם עדיין זה לא הולך, לתפוס 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות התבודדות. ברגע שאדם בא להתבודדות, כבר הוא מתחיל להיכנס לדרך הפרטית והמיוחדת שלו. היסוד הראשון, לבקש מהקדוש ברוך הוא, זה לא חייב להיות דווקא בהתבודדות, אבל לבקש את זה אפשר במשך היום, בתפילה, אבל שההתבודדות, אורני השם דרכך, אהלך בעמיתך. מה זה אורני השם דרכך? הרי אני את הדרך שאתה רוצה, דרכך זה הדרך שאתה רוצה שאני אלך, שזה האמת שלך, שאני לא אתבלבל בכל מיני דמיונות של העולם הזה, אלא תראה לי אתה את הדרך האמיתית. ואז יש עבודה בתוך ההתבודדות. והעבודה בתוך ההתבודדות, בבר קצת דיברנו על זה והערכנו, נסכם בקצרה מהי בעצם העבודה שלנו בתוך ההתבודדות. יש כמה חלקים בתוך ההתבודדות, כמה חלקים של עבודה. אם אפשר לעשות את זה כל פעם, זה טוב, זה אפילו זה מעולה, אבל לא להקפיד שזה בכל פעם יהיה את כל החלקים, אלא לדעת, זה החלקים של ההתבודדות. יכול להיות שביום ראשון יאיר לנו יותר חלק אחד, ביום שני חלק אחר, אבל אנחנו תמיד עובדים עם היסודות האלה. פעם יותר זה, פעם זה יותר. הדבר הראשון בהתבודדות, שהוא בעצם כמעט כל
התיקון, הדעת שלנו עומד על הנקודה הזאת, זה נקרא העבודה של ההודעה, תודה. העבודה של ההודעה ושל התודה זה להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אבל כשאנחנו אומרים את העבודה של ההודעה והתודה, אין הכוונה של לבוא להתבודדות ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה. למה? כי בדרך כלל אחרי פעמיים שלוש אדם כבר יגיד, בסדר, די, אמרתי, נו, מה הלאה? זה מתחיל לשעמם כבר באופן כזה. אלא צריך לדעת שיש התבוננות לפני שאומרים תודה. זה נקרא העבודה של ההודעה ושל התודה. מה ההתבוננות? ההתבוננות היא באופן טבעי, שאדם לא חושב, לא עובד על עצמו, בדרך כלל מה אנחנו מרגישים? אנחנו מרגישים את כל החסרונות שיש לנו, אנחנו מרגישים את כל הדברים הטובים שיש לנו, אנחנו לא מרגישים. למה? זה מובן מאליו. מה זאת אומרת? לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא חתם עם כל אחד מאיתנו חוזה שייתן לנו 100 שלמות, 100% של כל החסרונות שלנו. אז זה פשוט, זה צריך להיות. אבל לכל חסרון זה גם בבריאה. ככה אנחנו מרגישים באופן טבעי. אדם יש לו ברוך השם בית, אם הוא נשוי אישה, ילדים, ברוך השם יש את כל זה. ואדם לרגע אחד זה רק יהיה איזה חסרון אחד, הפריג'ידר יתקלקל, הוא כל כולו יהיה בתוך הפריג'ידר המקולקל. אבל רגע, יש לך כל כך הרבה דברים שכן יש לך. מה הכוונה? להתבונן. להתחיל להתבונן, העבודה של ההודעה זה להתחיל להתבונן, זה לא מובן מאליו מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. לכל אחד מאיתנו, ברוך השם, הוא נותן כל כך הרבה דברים, ואנחנו מרגישים כאילו זה פשוט שזה יהיה. זה מוכח המציאות. אז זה לא צריך להודות. זה פגם גדול מאוד בדעת שהיצר המכניס בתוכנו את הנקודה הזאת. העבודה של ההודעה זה להתחיל להתבונן בכל הטוב שיש לנו. ואחרי, זה לוקח 3 דקות, 4 דקות כל יום. זה, אני אומר, בדעת שזה טוב לעשות את זה בזמן ההתבודדות. אם אדם הולך בדרך, יש לו קצת זמן, קצת להתבונן. זה לא מובן מאליו כל מה שיש לנו, כל הדברים הטובים שיש לנו. ואז לאט לאט להתחיל להרגיש בתוכנו, להבין ולהרגיש בתוכנו, כמה חסדים בעצם הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. זה אין סוף חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. ולהגיד, אחרי שמתבוננים, להגיד תודה. ההודעה צריכה לבוא אחרי שאנחנו קצת מתבוננים. וכל פעם להתרגל, כמה דקות, 3, 4, 5 דקות, להתבונן בטוב שיש בנו, ולהגיד על זה להגיד תודה. ואז לאט לאט, עם הזמן, האדם קונה בתוכו הרגשה. הרגשה של הכרת הטוב. אחד היסודות הכי חשובים במציאות הפנימית שלנו, שיהיה לנו הרגשה של הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה לא מובן מאליו. באמת כל הדברים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה לא מובן מאליו. זה בדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. עם הזמן צריך ללמוד ולהתבונן שגם הצמצומים, הקשיים, ההתמודדויות. עכשיו לפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא מעביר אותן, את עם ישראל, הרבה ניסיונות, הרבה קשיים. שמעתי בשם כמה צדיקים שהם אמרו, שעכשיו הקדוש ברוך הוא מכין אותנו למציאות נצחית. בגלל שהוא מכין אותנו למציאות נצחית, הוא רוצה להביא אותנו במקום הכי מתוקן ונקי. לכן זה הרבה פעמים זה קשה. אבל צריך לדעת, הקושי הוא הרבה פעמים נובע מזה שאין לנו הסתכלות על הנקודה הפנימית, על הנקודה הפנימית של הדבר. אם אדם היה יודע בוודאות שהקושי שהוא עובר, הוא הולך לקבל, אחרי חודש של קושי כזה, הולך לקבל $1,000,000, כולנו מבינים שזה לא היה בכלל קשה. זה היה עובר עם חיוכים, היינו עם כל הצמצומים, כל מה שעובר אלינו היינו רוקדים תוך כדי זה. אם האדם יודע, אני מקבל בסוף החודש $1,000,000, מה קשה בזה? זאת אומרת שהקושי נובע בעצם מזה שאנחנו לא יודעים עדיין, לא משיגים, אנחנו לא הולכים לקבל $1,000,000. אנחנו הולכים לקבל נצח נצחים. זה פי אין סוף כפול פי אין סוף כפול פי אין סוף ממיליון דולר הדבר הזה. כמובן זה לא קל להרגיש את זה בלב, כי העולם הרוחני הוא נסתר מאיתנו. אנחנו ברוך השם מאמינים שיש כזה דבר, אבל אנחנו לא מרגישים את זה. ופה זה צריך בתפילה, בשיחות חברים, הרבה צריך פה עניין של להתחזק ביחד בשיחות חברים, לדעת
לחזק אחד את השני. בנקודה הזאת, כל מה שאנחנו עוברים, כל תיקון, כל צמצום, כל צער, אם היינו יודעים מה אנחנו מקבלים, הרי לא היינו מצטערים, היינו רוקדים אם היינו יודעים מה אנחנו מקבלים. רק אנחנו לא יודעים, ואנחנו לא מרגישים את זה, אז לחזק את עצמנו בנקודה הזאת. אז באופן כללי, זה העבודה של ההודעה. למעשה, זה מאוד מאוד קשה, זה באמת עבודה מאוד קשה בדור שלנו, העבודה של ההודעה, כי מצד אחד יש צמצום גדול, מצד שני יש חוסר דעת, אז אנחנו לא מרגישים את הדברים האלה, אבל צריך לדעת כלל, בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, ברגע שאדם רוצה ומשתדל ללכת בדרך הזאת משמיים מסעים, זה באמת צריך הרבה סייעתא דשמיא שאדם ילמד להכיר את להרגיש את הטובות שהוא מקבל, זה באמת צריך הרבה סייעתא דשמיא לדבר הזה. אבל מצד שני צריך לדעת, כל הקומה, כל החיים שלנו, כל המציאות שלנו עומדת על הנקודה הזאת. אם אדם נלחם לראות שהשם טוב איתו, כמעט כל המציאות עומדת על הנקודה הזאת. אחד הדברים שמקפידים על האדם, שאדם לא משתדל. זה שאדם עדיין לא מרגיש את זה, לא חי את זה, זה בסדר. זה לא כועסים בשמיים, אין הקפדה על זה. אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. אבל הרצון וההשתדלות הוא מאוד מאוד חשוב בנקודה הזאת. אז זה החלק הראשון של העבודה, של ההתבודדות, זה העניין של ההודעה. החלק השני של העבודה זה תשובה. העניין של תשובה, צריך לדעת שהתשובה זה עומק בתוך עומק בתוך עומק. זה לא דבר פשוט העניין של התשובה. יש בתשובה חיצוניות ויש פנימיות. חיצוניות זה שאנחנו זוכים לשנות את המעשים שלנו. לדוגמה, אדם לא שמר שבת, הוא מתחיל לשמור שבת. אדם לא הניח תפילין, הוא מתחיל להניח תפילין. כל הבחינות האלה, זה נקרא החיצוניות של התשובה. בוודאי שזה חשוב מאוד, החיצוניות של התשובה. בלעדי זה קשה מאוד להתקדם ולהגיע לפנימיות. אבל זה דבר שנסתר מאיתנו הרבה פעמים, שהתשובה, יש לה רובדים פנימיים. ומה זה הרובדים הפנימיים של התשובה? אפילו שאנחנו, גם כשאנחנו עושים מעשים טובים ומתרחקים ממעשים לא טובים, וזה דבר גדול מאוד מצד עצמו, זה לא מובן מאליו שאנחנו מתחזקים במעשים טובים ומתרחקים מדברים לא טובים, אבל עם כל זה, זה עדיין לא התכלית והשלמות. התכלית והשלמות זה שנזכה לעקור את הרע מתוכנו. מה זה הרע בתוכנו? הרע בתוכנו זה במידות ובתאוות. כתוב בספר היצירה שמיוחס לאברהם אבינו, כתוב בזוהר הקדוש שאברהם אבינו חיבר את ספר היצירה, אז כתוב בספר היצירה עומק טוב ועומק רע. עומק טוב ועומק רע זה אנחנו עדיין לא יודעים עד כמה יצר הרע כל כך עמוק בתוכנו, וזה מתגלה במידות לא טובות ומתגלה בתאוות מיותרות של העולם הזה. התשובה הפנימית זה שאנחנו לומדים להכיר כל פעם, להכיר את עצמנו בעוד בחינה, בעוד רובד. הלכה למעשה בעיקר זה בשתי דברים. אחד זה מידת הכעס, ההקפדה, הענף שלה זה הקנאה. צריך לדעת שכשאדם כועס, גם אם אדם מצליח, וזה גם סייעתא דשמיא, לא להרביץ לשני כשהוא מכעיס אותו, זה לא, גם כן לא מובן מאליו שאנחנו לא מרביצים אחד לשני, הולכים מכות כל היום, זה סייעתא דשמיא. אבל ברוך השם, משתדלים לא להרביץ, לא לזרוק אבנים, לא לשים מטעני חבלה, אנחנו משתדלים בנקודה הזאת. אבל זה דבר גדול מאוד, אבל זה התכלית היא לעקור את הכעס לגמרי. כי כעס, חז"ל אומרים, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. לכאורה, מה הקשר? ברגע שאדם כועס, באותו רגע בעצם הוא אומר אין בורא לעולם, אין פה בעל הבית לעולם. זאת אומרת, מי שהכעיס אותי הוא בעצם, הוא אשם, הוא אחראי לזה, הוא פעל את כל הפעולה הזאת. ולראות בתוך הניסיונות האלה, בתוך ההתמודדות האלה, לראות את ההשגחה הפרטית, שזה בעצם כמו שדוד המלך אמר,
השם אמר לו כלל, שכללות יש כללה נמרצת, שמי בן גרה, השם אמר לו כלל, המליך את הקדוש ברוך הוא במקום מאוד מאוד קשה. זה לא, כתוב בזוהר הקדוש, שאז הוא זכה להיות, הגיע לכל השלמות שלו, במילים האלה שאומר, השם אמר לו כלל. כי להמליך את הקדוש ברוך הוא, במקום שהלב מתמלא בכעס ובהקפדות, זה מאוד מאוד לא, זה מאוד לא, מאוד מאוד קשה לעשות את העבודה הזאת. כי בפרט שהכעס מציף את ה, יש צונמי בתוך הלב של כעס, זה עולה ללב, למוח, ואז אדם מוצא 13 שיטות, סיבות, למה ראוי לחסל אותו, 13 סיבות, ואחר כך הוא מוצא 13 שיטות לקיים את ההחלטה הזאת. זה כנגד 13 מידות של רחמים. הוא גם מכוון בזה, ב-13 מידות של רחמים, בנקודה הזאת. אז זה לדעת, זה... נגיד את זה. זה נכון מאוד. זה בעצם... כמו שהרבה פעמים הזכרנו בשם הרב דסלר מכתב מאליהו, שבעצם כעס בפנימיות הוא אדם כועס על הקדוש ברוך הוא. יהודי מאמין, אנחנו לא מאמינים. אדם אומר, אדם בא ואומר, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא. למה הוא אומר את זה? באמת הוא לא מאמין? שטויות, יהודי יכול לא להאמין. לכל יהודי יש חלק אלוק ממעל. אז למה הוא אומר את זה? יש פה עוגה. העוגה היא אחת העוגות הכי טעימות בעולם, והוא מאוד רוצה לאכול אותה, ואין לה הכשר. עכשיו, מה הוא יעשה? אם הוא מאמין, אז אסור לו לאכול. אז מה הוא עושה? 5 דקות הוא אומר, אני לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אוכל את העוגה. אחרי שהוא אוכל את העוגה, הוא אומר, יש בורא לעולם. זה לא, לא, לא התכוונתי לתמיד. לצורך אכילת העוגה, אין בורא לעולם. אבל ברגע שאכלתי את העוגה, הכל בסדר. אפשר לחזור לדרך הרגילה. אז באמת, ודאי שאנחנו יודעים שיש בעל הבית לעולם, ויש מנהיג את העולם. לכן הרב דסלר אומר שבאמת הפנימיות של הכעס זה כעס על הקדוש ברוך הוא. וזה באמת תיקון מאוד מאוד גדול לתקן את הכעס על הקדוש ברוך הוא. אבל גם לא, שלא, לדעת, חשוב להגיד את זה דבר מאוד מאוד כללי ויסודי. שלא ניפול בדעתנו מזה שאנחנו עוד רחוקים מהמקום הזה. כולנו עדיין רחוקים מהמקום הזה. זה בן אדם, פתאום לפעמים פותחים לאדם את העיניים, מתחיל לראות כמה שהוא רחוק מזה, אז הוא אומר, מה, אני הכי גרוע בדור. לא, יש לך מניין בכל מקום שתבוא, יש מניין של גרועים כבוך, ברוך השם, אתה לא הכי גרוע בדור. רק האדם ככה מרגיש. אבל צריך לדעת כלל מאוד גדול בנקודה הזאת. אמר לי את זה לפני למעלה מ-30 שנה, האדמו"ר מפוריסוב. הוא אמר, אין הקפדה בשמיים. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם שיהיה לו את המידות הכי לא טובות ואת התאוות הכי חזקות. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם על זה. אמר לי, אז הוא שאל אותי, אמר לי, למה הקדוש ברוך הוא לא מקפיד? כי הוא נתן בתוכנו את כל זה. הוא נתן לנו את המידות הלא טובות, הוא נתן לנו את התאוות, הוא נתן לנו את השיגונות האלה. אז אמר לי, אז מה כן מקפידים? שאדם אומר, אני הכי בסדר בעולם, אני נשארתי עכשיו בדור הזה, אני עוד לא עליתי לגן עדן, כי הדור צריך שאני אעזור לו. אני הכל בסדר, אני צריך פה להישאר בשביל הדור. הוא אמר, על זה מקפידים על האדם. שאדם נכנס לדמיונות כאלה, אצלי הכל בסדר, רק אני צריך לעזור לאחרים. אז יש הרבה חילונים שלא עושים וידוי, חטאתי, עוויתי, פשעתי. צריך שיהיה מישהו שיציא אותם ידי חובה. אז יש כאלה שמתנדבים, אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי, להוציא את החילונים ידי חובה. על זה יש הקפדה, על הנקודה הזאת. אבל אם אדם אמיתי, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, יש לי כעס ויש לי וכן הלאה, אז צריך לדעת, אין... לא מתעורר מידת הדין על האדם, אפילו שיהיה לו את כל המידות הלא טובות וכל התאוות של העולם הזה. העיקר זה שאנחנו מתעוררים לתקן. אם אדם לא מתעורר לתקן, מתעוררת עליו מידת הדין. אמר לי האדמו"ר, אמר לי, הקדוש ברוך הוא יכעס על האדם על מה שהוא נתן בו. זה העבודה שלנו. הוא שלח אותנו לעולם לתקן את זה, את הדבר הזה. אז התשובה, הדרך של התשובה זה, מה היסודות? חלק מההתבודדות זה אין של התשובה. מה היסוד? היסוד הראשון בתשובה, שרגשות אשמה, זה עצת היצר. זה צריך לדעת.
כל החלישויות הדעת וכל הנפילות שיש לאדם, זה מזה שאדם מתחיל להאשים את עצמו. אם אדם אומר, רגע, אבל למה שאני לא אשים את עצמי? התנהגתי לו בסדר. בסדר, התנהגת לו בסדר, תעשה תשובה. תתחרט, תבקש סייעתא דשמיא. אל תתחיל להאשים את עצמך בדברים האלה, כי ברגע שאדם נכנס לרגשות אשמה, הרגשות אשמה מביא לתסכול, תסכול מביא לעצבות, עצבות מביא לדיכאון, דיכאון מביא לייאוש, ייאוש מביא לא רוצה להכיר אף אחד בעולם, רק לקחת איזה תרופה משכחת כאבים שתעלה אותי לעולם האצילות, לא יודע, עם דקדושה או דקליפה, לא רוצה להכיר את העולם. לכן, רגשות אשמה, כשאדם מתחרט ואדם אומר, טעיתי, עשיתי טעויות, אני רוצה לתקן את זה, זה טוב, בלי תסכולים. הקדוש ברוך הוא לא צריך תסכולים, לא רוצה פה איזה, אל תיכנס לי, הקדוש ברוך הוא אומר כביכול, הוא אומר, אל תיכנס לי עכשיו לדיכאונות בגלל שאת טעית. טעית? בקש סליחה, תבקש סייעתא דשמיא שלו, תחזור לטעות ותמשיך הלאה. לא, הרגשות אשמה בתסכולים זה עצת היצר הרע בתוך התשובה שלנו. זה שם נכנס היצר הרע בתוך התשובה שלנו. וזה מאוד מאוד חשוב, כי כשאדם רוצה באמת להתחיל לתקן את הפנימיות, אז צריך לדעת, אז כנגד זה יש גם יצרה של פנימיות. והיצרה של הפנימיות זה עצבות, יש דרגות בזה. רגשות אשמה, מרירות, כבדות הלב, עצבות, ייאוש, דיכאון, ייאוש, רצון להתאבד. זה בדרך כלל הסולם, וזה מוצב, על זה נאמר, כמו בפרשת השבוע, סולם מוצב ארצה וראשו בגיהנום. ככה הולכים לשאול תחתיות בדרך הזאת. אז לכן הצדיק מלמד אותנו, ודאי שצריך לעשות תשובה, ודאי שצריך לתקן, אבל צריך לדעת איך. אז אמרנו, דבר ראשון, אדם לא אשם במה שהוא עבר. זה לא מה שכן, עשית דברים לא טובים, יש בך דברים לא טובים, אתה רוצה לתקן את זה? בוודאי, ברוך השם, זה דבר גדול, זה דבר טוב. אבל בלי תסכולים, לא צריך פה תסכולים. אז איך כן? לבקש, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את הדבר הזה, אני לא רוצה את המקומות האלה, לא רוצה מידות לא טובות, אני לא רוצה לכעוס, אני לא רוצה לקנות, אני לא רוצה להקפיד על אנשים, אני לא רוצה שכל שעתיים יתעורר בי רצון לראות במישהו באיזה קלצ'ניקוב או לחילופין, M16, תלוי לפי השעה, באיזה כלי נשק, לא רוצה להיות במקום הזה. אחרי שעה אתה שוב פעם חוזר לזה? בסדר, ככה זה הדרך. עוד פעם לבקש רחמים, עוד פעם לבקש סייעתא דשמיא. אז זה הנקודה של התשובה. כשאדם, בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. ואז מתחילים לפתוח לאדם גם, פתאום הוא יראה, זה לא כל כך פשוט איפה שמה יש בתוכי, ואיזה יצרה ואיזה שיגונות יש בתוכי. זה לא כל כך פשוט. אז בנקודה הזאת, אני צריך לדעת, כל פעם שמראים לאדם עוד צד לא טוב שיש בו, צריך לעשות סעודת הודיה. עכשיו, יכול להיות שכל יום נצטרך לעשות סעודת הודיה, אז לא לעשות סעודת הודיה גדולות, אלא לקחת שתי רוגלך להתבודדות. אם אדם אוהב לשתות מים או קולה, לא משנה, שיקח גם בקבוק קטן של קולה, שתי רוגלך, בסוף ההתבודדות, יברך בזולות, יאכל את הרוגלך ויגיד לקדוש ברוך הוא, זה סעודת הודיה שיראית לי איפה לי אוכל. מדוע? יותר מ-50% מהתיקון והתשובה זה שאדם יכיר את עצמו. עצם העובדה שאדם מכיר את עצמו זה יותר מ-50% מהתשובה. הבן אומר, כל הכוח של היצר הרע כנגדנו זה שאנחנו לא יודעים מה באמת יש בתוכנו. למשל, אדם יש לו כעסים והקפדות, וכבר שבועיים הוא לא הרביץ לאף אחד. אז מה הוא אומר? שבועיים לא הרביץ לאף אחד. זהו, אני כבר תיקנתי את מידת הכעס לגמרי. אז זה דמיון. זאת אומרת, יש דמיון שאדם לא יודע מה יש בתוכו. כשמגלים לנו, צריך להגיד תודה על זה שגילו לנו. למה? כי ברגע שאדם מגלה את החסרון שלו, יותר מ-50% מהדרך הוא כבר עשה. מה, אחרי שהוא גילה, מה הוא צריך לעשות? לבקש מהשם. כמה אני אשתדל לא להיקשל בזה, ולבקש הרבה מהשם. השם תעזור לי, אני לא רוצה להיות במקום הזה. הכל תפילה מתקנת. אז זה הדבר השלישי, השני. אמרנו, הדבר הראשון בהתבודדות זה העניין של ההודעה. הדבר השני זה העניין של התשובה. הדבר השלישי זה הבקשה. זה לדעת שלמעשה גם ברוחניות, גם בגשמיות, בכל הדרכים, אין מי שייתן לנו, אין מי שיכול להשפיע לנו, אין עוד מלבדו.
העבודה של הבקשה, זה גם כן צריך קצת התבוננות בנקודה הזאת. אף אחד בעולם לא יכול לתת לנו שום דבר, רק בורא עולם. אבל יש צדיקים שמתפללים ומברכים ורואים מה שהם אומרים נעשה, נכון? כי הם מחוברים לבורא עולם. בגלל שהם כל כך מחוברים לבורא עולם, הם הפכו להיות צינור נקי. להכיר בזה שלמעשה אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. זה כמו שיש משנה בסוף מסכת סוטה, כתוב בעקבתא דמשיחא, כל מה שיהיה בעקבתא דמשיחא, והמשנה מסיימת, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. למה? מכיוון שזה אחד ההלכות, המשנה זה הלכה, זה לא חסידות, זה לא קבלה. משנה. המשנה באה לגלמת עד הולכה, ושואלים את השאלה, אתם מפרשים שואלים את זה. מה זה עכשיו דיבור של עירת שמיים, אין לנו על מי לשם, אל אבינו שבשמיים? לכאורה זה לא סגנון, לא לשון המשנה. אומרים, זה, נכון, זה הלכה. אין לנו על מי לשם, אל אבינו שבשמיים, זה ההלכה של העקבת במשיכה. שנדע את הדבר הזה, שכל פעם להפנים בתוכנו את הנקודה הזאת, אנחנו לא יכולים לפעול, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בלי הרחמים, בלי הסתת דשמן של הקדוש ברוך הוא, ואז לבקש את הבקשות שלנו. וכמובן, צריך לדעת שגם אם עדיין אדם לא קיבל, עדיין לא רואה שהתפילות שלנו נענו, כי לפעמים יש עיכובים, דברים נסתרים, אנחנו לא יודעים. אבל תמיד לשמוח, השמחה הכי גדולה, שאנחנו מבקשים, זה לשמוח על עצם העובדה שהתפללנו וביקשנו. בעצם התיקון הכי גדול זה על עצם העובדה שהתפללנו וביקשנו, זה התיקון הכי גדול. זה יותר גדול ממילוי החסרון עצמו. למרות שבעולם הזה אנחנו מרגישים את החסרון, אז אנחנו רוצים שזה יתמלא החסרון. אבל אף על פי כן, עצם העובדה שאדם ביקש על מילוי החסרון, זה עצמו יותר גדול בעצם ממילוי החסרון עצמו. אז הנקודה הזאת היא גם כן נקודה מאוד יסודית. עכשיו נגיד עוד נקודה בעניין הזה של הניסיון הזה, בפשטות אנחנו לא יודעים להגיד בוודאות, אנחנו מקווים שזה ממש קרוב, כל העניין של הגאולה. אבל פשוט אנחנו לא יודעים מתי זה, רק אנחנו רואים שאנחנו בתוך תהליכים שיש בהם הרבה עוצמות, הרבה בחינות שאנחנו מתקרבים לקראת זה. זה יכול להיות, אני לא ידוע אם זה יהיה שעתיים שלוש או יום יומיים, כנראה שלא יותר, אבל לא נראה שיהיה יותר, אבל בין שעתיים ליומיים אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה בדיוק. יכול להיות ארבע שעות, חמש שעות, בעזרת השם אנחנו כולנו מחכים ומקווים. אבל לפני זה, מעבירים אותנו קשיים ובירורים והתמודדויות מאוד קשות. הדבר הראשון זה, יסוד מאוד גדול בזה, יסוד אחד זה להשתדל מאוד לעשות שיחות שלום. זה מאוד חשוב, יש המון מלחמות בעולם, אומרים של איראן עוד מעט יהיה אטום, הרוסים מאיימים, הסורים, אתם מנסים, אתם יודעים, קצת שומעים קצת חדשות, שומעים, יש המון המון בעיות, מאוד מאוד צריך להתחזק בעניין של שיחות שלום. אבל צריך להגיע לשורש של השיחות שלום. כי אם לא מגיעים לשורש, אז זה כמו אקמול שמעביר כאב שיניים, אבל לא מטפל בבעיה השורשית שיש שם. השורש של הבעיות, של המלחמות, זה שאנחנו עדיין קצת, לא הרבה, טיפה מסוכסכים עם הקדוש ברוך הוא. יש בינינו לבינו איזה דין ודברים, יש לנו טענות, יש לנו כעסים, יש לנו הקפדות, להתחיל להפוך את ההתבודדות לשיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. להגיד לקדוש ברוך הוא, היסוד של השיחות שלום זה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אל תכעס עליי על הטעויות שאני עושה, ואני לא כועס עליך על מה שאתה עושה איתי. להתחיל לעשות זה, להתחיל להגיע לקשר טוב. אם עשינו שלום עם מצרים, אז אפשר לעשות שלום גם עם זה, גם עם הקדוש ברוך הוא. אז השיחות שלום זה
לא, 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 לא לכעוס עליו על מה שהוא עושה איתנו, ולבקש ממנו גם כן, שכנגד זה, גם הוא לא יכעס עלינו על מה שאנחנו עושים. זה צריך לדעת שזה דבר מאוד מאוד יסודי עכשיו בתקופה הזאת. כי יש סכסוך פנימי. סכסוך פנימי זה בלב, זה באדם, בנפש, לא רגוע וכן הלאה. אז זה נקודה אחת מאוד חשובה. נקודה נוספת שהיא מאוד חשובה, קצת דיברנו על זה בעבר, אבל נחדד את זה בכיוון הזה. למעשה, יש משהו שמניע את כל העולם. את כל העולם, את כל הבריאה. ואחר כך את כל העולם, אבל אנחנו נתמקד בעם ישראל. אנחנו ברוך השם, אנחנו יהודים, אז נתמקד בנקודה, בהיבט היהודי בדבר הזה. הדבר שמניע בעצם את אותנו, זה חסרונות שאנחנו מרגישים שחסרים לנו. לכל אחד מאיתנו חסרים דברים, והחסרון זה הכוח החיים, זה הכוח המניע. אם אדם שאין לו שום חסרון, לא שזה מצוי, רק יכול להיות דמיון כזה, אבל אם אדם אין לו שום חסרון, זה יכול להיות בעיה מאוד גדולה. אדם לא, אין לו סיבה לקום אפילו בבוקר לפעמים מהדבר הזה. אז החסרון זה בעצם מניע אותנו, אבל אנחנו תמיד מחפשים להשלים את החסרון. כי ברגע שאדם חסר לו משהו, אז הוא תמיד יחפש איך להשלים את החסרון. עכשיו, אנחנו יכולים לראות את מה שחסר לנו, אפשר לראות את זה בכל מיני רובדים. חיצוני יותר, פנימי יותר, יותר פנימי ויותר פנימי. מהו הרובד הפנימי ביותר בעצם של החסרונות שלנו? מה חסר לנו? אפשר להסתכל על זה בכמה היבטים, אבל הנקודה הפנימית זה היה לנו את זה לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לפני שהנשמה באה לעולם. הנשמה היהודית נמצאת במקום, מקום מאוד טוב, לפני שהיא באה לעולם היא במקום טוב, ובמקום הזה אין חסרון. ושבאנו לעולם הזה נוצר החסרון, כי העולם הזה זה עולם, העלמה. נעלם פה משהו שהיה לנו. מה זה בעיקר? אהבה ושמחה. אהבה ושמחה, למעלה היה לנו, בתוכנו היה אין סוף אהבה ואין סוף שמחה. למה זה נקרא אין סוף? מה הכוונה אין סוף? זה לשון רק לתאר הרבה או יש בזה יותר מזה? אז אומר בעל הסולם, במושג אין סוף יש יותר מאשר רק להגיד דבר שהוא הרבה. כשאנחנו אומרים אין סוף אהבה ואין סוף שמחה, זאת אומרת שלא היה מציאות של חסרון באהבה ובשמחה. זה הכוונה אין סוף. לא היה חסר. בעולם הזה אין כזה דבר לא יהיה חסר. אפילו שאדם יש לו את האהבה הכי גדולה, את השמחה הכי גדולה, תמיד יהיה חסר. בעולם הזה תמיד יש חסרונות. אבל למעלה לא היה חסרונות. והשורש של הנשמה היא מחפשת את האהבה והשמחה תמיד. לפני הגאולה מתעורר, איך הגאולה יורדת בשלבים. אחרי הגאולה אנחנו נגיע כבר לשלמויות מאוד גדולות בזה. פתאום נרגיש כזה אור רוחני, כזה אהבה, כזה שמחה, כזה שלווה, כזה יישוב הדעת, שאין לנו אפילו מושג מה יהיה. אנחנו לא יכולים אפילו לשאר בדעתנו מה יהיה. אחרי שתהיה הגאולה, מה השאלה הראשונה שנשאל את עצמנו? איך החזקנו מעמד? פתאום נבין איפה חיינו בכלל, באיזה מציאות בכלל חיינו. זה כמו שאדם מרגיש את זה, כתוב בזוהר הקדוש, שיש צדיקים שנכנסו בחיים לגן עדן. אז כתוב בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, מה הדבר הכי קשה לי כזה גן עדן? זה כתוב במתוק בדבש, מביא מפרשים, הוא שואל את השאלה הזאת, כי זה כתוב בזוהר, אז הוא מפרש את זה. הוא אומר, מה הדבר הכי קשה אצל הצדיקים להיכנס לגן עדן? לחזור משם. זה הדבר הכי קשה. אדם לא מוכן לחזור. כשאדם מרגיש קצת את העולם הרוחני יותר, וכמה זה טוב, הוא אומר, לא מוכן, זה גיהנום. פתאום אנחנו מבין שזה גיהנום. אז יש מקום שבעזרת השם, אמרנו, בין שעתיים ליומיים, אז יתגלה, שזה העניין של הגאולה, אז יתגלה כל המקום הזה. השלמות הזאת תתחיל להתגלות. אומנם זה בהדרגתיות, אבל ברגע שהיא תתחיל להתגלות, זה כבר מציאות אחרת לגמרי. תתגלה המקום הזה. עכשיו, זה יורד לעולם בשלבים. זה יורד עוד מדרגה, עוד מדרגה, כמו שכתוב, שהצדיקים הראשונים השיכו את השכינה לארץ, עד משה רבנו שהוריד אותה לארץ. זה אברהם, יצחק, יעקב, הורידו כל פעם עוד קומה ועוד קומה. גם העניין של הגאולה יורד,
יורד לארץ, ואז אנחנו עדיין לא שם, אנחנו עדיין לא שמה, כי זה עדיין לא הגיע לארץ, אבל כשזה נמצא מרחוק ומתחיל להתקרב, משהו בלב שלנו, בנשמה הפנימית שלנו, מרגיש את זה. אנחנו מתחילים להרגיש שהאור של הגאולה מגיע. לא שאנחנו מבינים את זה, או מודעים לזה, אבל זה פועל בתוכנו. ואז מה קורה? מקבלים השתוקקות מאוד גדולה למקום הזה. ככל שזה מתקרב, אז יותר משתוקקים. אבל גם שאנחנו לא מבינים את זה, ואנחנו לא רואים את כל זה, אז מה קורה? מתעורר רצון מאוד גדול לאהבה ושמחה, לחיות, מתעורר בתוכנו רצון מאוד גדול, מאוד עוצמתי לזה, ואז אנחנו מתבלבלים. מה הבלבול? מחפשים את זה בעולם הזה. וזה אחד הניסיונות הקשים עכשיו של התקופה שלנו, שמחפשים מאוד אהבה, שמחה, שלוות הנפש, ובאמת, למה מתעורר כזה רצון פנימי ועוצמתי כל כך אל המקום הזה? כי האור הולך ומתקרב אלינו. במקום שזה עדיין, זה מתקרב אלינו, אז אנחנו מרגישים את זה. אז זה עוד לא הגיע, אז אין לנו את זה. אז אנחנו עכשיו נמצאים, זה אחד הבירורים הגדולים, שאנחנו משתוקקים מאוד, משתוקקים מאוד לאהבה, לשמחה, למנוחה, לשלוות הנפש, שכל זה זה בעצם בחינות שיהיה ברגע שיתגלה משיח צדקנו ותתחיל הגאולה, אז נתחיל להרגיש את זה ולחוות את זה בהלכה למעשה ובמציאות. עכשיו שזה מתקרב, אז זה גורם לנו השתוקקות גדולה מאוד אל הדבר הזה, ומכיוון שזה עדיין לא פה, יש לנו ניסיון מאוד גדול לאיפה להפנות את ההתעוררות הזאת, או לעולם הזה ולשיגונות העולם הזה, או לדעת, להבין שבורא עולם מעורר אותנו לבקש ממנו את העניין של הגאולה. לכן כתוב, חז"ל אומרים שכל הקיצוניות שתהיה לפני הגאולה, הדור שכולו חייב, הדור שכולו זכאי, זה בגלל שמתעורר אור הגאולה, מעורר בתוכנו כוחות עצומים מאוד, רצונות חזקים מאוד מעורר בתוכנו, ויש ניסיון לאן להפנות את זה, לאן להעלות את הדבר הזה. כולו זכאי, העניין של הזכאי זה שאדם זוכה, בעיקר זה בזכות הצדיקים האמיתיים, זוכה להעלות את כל ההרגשה של הכיסופים והרצונות, זוכה להעלות את זה למקום הנכון. זה כיסופים לשם, כיסופים לאור הגאולה, כיסופים להיות עם הצדיקים האמיתיים, להיות בתוך תורה ולהיות בתוך קדושה. אין לנו את זה, אבל אנחנו כוספים לזה. אבל אם אדם לא יודע את זה, זה הבחינה של חייו. אז אדם לוקח את כל הכיסופים האלה לשיגונות של העולם הזה. אבל באמת, כל יום מתחודש עוד רצון חדש של התחברות ואהבה, אחרי מחדשים שיגונות ותאוות וכל מיני סמים, הכל זה בעצם בשביל הנקודה הזאת. אז בחיפוש של הבת מלך, בחיפוש של הבת מלך, האדם מאוד מאוד צריך לדעת שלעלות את הרצונות הפנימיים שבתוכנו, זה אהבה, שמחה, שלוות הנפש, מנוחה, רגיעה. זה בעצם מה שאנחנו מחפשים, זה הפנימיות של הנשמה שמחפשת. אחר כך זה מתלבש במלבושים. מה זאת אומרת? אדם אומר, תשמע, אתה יודע מה? על זה יש לי עוד מקום לדון איתך אם אני רוצה את זה. אבל מה, אני יכול לקחת לך דבר אחד ודאי. $1,000,000 במזומן אני ודאי רוצה. בזה אין לי ספק. אז השאלה, למה אתה רוצה $1,000,000? שמה אתה צריך $1,000,000? באמת, אם נתבונן למה אדם ירצה $1,000,000, כי הוא בעצם מאמין שעל ידי $1,000,000 הוא יגיע לאהבה ושמחה ומנוחת הנפש. זה הטעיה של העולם הזה. בדרך כלל שאדם מקבל, אם אדם זוכה אז הוא יכול לקבל הרבה כסף ועושר שמור לבעליו לברכה. יש כזה דבר. אבל אם אדם לא זוכה, וזה מה שרוב המקרים, אז עושר שמור לבעליו לכללה, לא לברכה. למה? כי זה ירחיק אותו בעצם מהמקום. זה לא יקרב אותו בעצם למקום הנכון של אהבה, שמחה, שלוות הנפש. זה היסודות הגדולים שכתוב בספרים הקדושים, שלשם אנחנו משתוקקים. אז בן אדם אומר, אני מרגיש שאם אני אהיה סגן ראש הממשלה, זה התכלית. הוא יגיע לשם, הוא רוצה להיות ראש הממשלה, ובסדר, זה בסדר. עכשיו הוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה. שם בעצם זה כל האידיאלים שלו, שם הוא נמצא במקום הזה. אבל באמת, באמת בפנימיות, זה מה שהוא רוצה? לא. בפנימיות תמיד אדם מחפש אהבה, שמחה ומנוחת הנפש. זה הפנימיות של כל הנשמות. רק מתלבש אצלו ציור כזה, שבאופן כזה הוא יגיע למקום הזה.
ואנחנו תמיד צריכים להתבונן, להגיע לנקודה של ההתבוננות הפנימית, שאנחנו, מה אנחנו באמת מחפשים. לא את החיצוניות של הדברים, אלא בעצם את הנקודה הפנימית. מתי מקבלים הערה מהמקום הזה? יש כמה בחינות, אבל אחד, מתי אנחנו מקבלים את זה, לדוגמה, מחצות יום של שבת עד הצאת הכוכבים. ולכן זה נקרא ראווה דרעבין. מה זה ראווה דרעבין? הרצון שנמצא בכל הרצונות. שכל הרצונות שיש לאדם בעולם הזה, יש לו רצון פנימי יותר. שבאמת אדם רוצה את אור השם בתוכו. רק הוא לא יודע איך זה יתלבש, אז הוא אומר, מיליון דולר כנראה שמלבישים את האור השם, יביאו לי את אור השם. או אם אני סגן ראש הממשלה, כנראה אור השם יגיע אליי. ככה, זה נקרא, מאחרי חצות היום של שבת, אז יש סייעתא דשמיא, להתחבר עם נקודת האמת. מה זה להתחבר עם נקודת האמת? להבין ולהשיג שמה שאני באמת רוצה זה את הקדוש ברוך הוא ולא את, ולא את המלבושים של הדבר בעולם הזה. ואז השני למלכות הלך הרבה בדרך הזאת עד שיום אחד ראה מבצר. והמבצר היה נאה ומתוקן ומסודר מאוד עם חיילות. חיילות הכוונה חיילים ששומרים. והיה ירא מפני החיילות, פן לא יניחו לכנוס. והיה מיישב עצמו הלך והנסה. והשאיר הסוס והלך למבצר והיו מניחים אותו. ולא עקבו כלל, והיה הולך מחדר לחדר בלי עיכוב. הוא בא לפלטין אחד, אולם גדול, וראה שישב שם המלך בהתרה. וכמה חיילות שם וכמה משוררים בכלים לפניו. והיה שם נאה ויפה מאוד, והמלך ושום אחד מהם לא שאלו כלל. וראה שם מעדנים ומאכלים טובים, ועמד ואכל והלך ושכב בזווית לראות מה נעשה שם. וראה שהמלך ציבה להביא המלכה, והלכו להביא אותה. והיה שם רעש גדול ושמחה גדולה, וכאשר הביאו את המלכה, העמידו לכיסא אצל המלך, ואז הוא הסתכל על המלכה והוא ראה שזה הבת מלך העבודה. זה פעם ראשונה למעשה בסיפור שהשני למלכות פוגש את הבת מלך, במבצר הזה. הוא לא יודע מה זה המבצר הזה. הוא הגיע לשם כביכול במקרה, או בהשגחה פרטית שהוא לא יודע. הוא הגיע למבצר הזה, הוא לא יודע שום דבר על המבצר הזה. ופה פעם ראשונה שהוא מוצא את הבת מלך העבודה. אחר כך התיצה המלכה וראתה אחד ששוכב בזווית והכירה אותו. היא הכירה אותו מהארמון של אבא שלה. ועמדה מכיסה והלכה לשם ונגע בו ושאלה אותו, אתה מכיר אותי? בשביל להן, אני מכיר אותך, אתה בת המלך שנעבדה. ושאל אותה, איך באת לכאן? והשיבה, באשר שאבי המלך נזרק מפיו הדיבור הנעל שלא טוב ייקח אותך, וכאן המקום הזה הוא לא טוב. זה הארמון של הלא טוב. היא, עד עכשיו הוא לא ידע את, הוא לא ידע את הדבר הזה. עכשיו, הנקודה הזאת שהוא פוגש אותה פעם ראשונה בארמון של הלא טוב, יש בזה כמובן עומק בתוך עומק, בארמון, הרבה נקודות של התבוננות, מה בעצם, על מה רבנו מרמז בעניין הזה. אבל בפשטות רבנו אומר, הרי התכלית של השני למלכות זה למצוא את הבת מלך. כל הסיפור, זה החיפוש של הבת מלך. ואמרנו קודם שהבת מלך זה בעצם החלקי הנשמה של האדם שהלכו לאיבוד, ובאנו לעולם הזה לחפש את זה. ופה רבנו אומר לנו דבר מאוד לכאורה שקצת מפתיע. איפה האדם מוצא את החלקים האבודים שלו בפעם הראשונה בארמון של הלא טוב? יש הכרח, זה סוד הבריאה, זה מסודות הבריאה, שהאדם יעבור מקומות לא טובים, והוא חייב לעבור את זה, שם הבית מלך שלו, שם זה החלקים העבודים שלו. אבל צריך לדעת פה כלל מאוד גדול בדבר הזה. ודאי שאסור לאף אדם ללכת בכוונה לחפש את הבית מלך במקומות לא טובים. זה לא זאת הכוונה. זה, הכוונה שההשגחה הפרטית של האדם תוליך אותו כבר למקומות האלה, איפה שהוא צריך למצוא את הבית מלך שלו. לכן אנחנו מצידנו צריכים תמיד להתפלל, להשתדל, לעשות את כל מה שביכולתנו, לא להגיע למקומות לא טובים. ללחם בנפילות? כן, מה שאדם, לפי כללים, לפי היסודות, כן. ללחם בנפילות, יש פיתויים, יש זה, אנחנו לא רוצים להתפתות. היצר הבא יגיד לך, לא לך, יגיד ליהודי, תשמע, הבת מלך העבודה שלך נמצאת במועדון פה, זה שתי רחובות מפה.
תגיד לו בסדר, שמישהו אחר יחפש אותה, לא, אני לא לחפש אותה. מה הכוונה? למה זה חשוב להדגיש את זה? אסור שאדם ילך מדעתו. זה צריך להיות באונס. באונס, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מוליכה את האדם. למעשה, אנחנו יכולים לראות שקודם כל אין לנו מה לדאוג אם מצאנו את הבת מלך בלוטו והיינו מספיק בהרמונות של הלוטו. לא צריך להקפיד על זה יותר. זה לא איזה שכמות. אבל אם, בעומק הדבר, אם נתבונן בזה שמשמיים ההנהגה הובילה שיהיה דור שלם, עכשיו זה, ברוך השם, זה משתנה, אבל לפני 40-50 שנה, בין 70-80% מעם ישראל לא ידעו שום דבר מהתורה. הסתרה עצומה שאי אפשר לתאר. אני זוכר שהייתי צעיר, היה מבחן לתיכוניסטים בתל אביב. מה זה לוחות הברית, לא ידעו מה זה לוחות הברית. שולחן ערוך. מה זה שולחן ערוך? יותר מ-60% ענו שזה מסעדה יוקרתית בתל אביב. שולחן ערוך. זה אמיתי מה שאנחנו אומרים. שמע ישראל, כלום, לא ידעו כלום. עכשיו, נשאל את השאלה, אחרי הכל הרי אין עוד מלבדו. למה בורא עולם עשה את זה? לא, אנחנו לא שואלים זה. למה, כל אחד יש לו את הבחירה שלו, את העניין שלו הפרטי. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא היה מניח שיקרה כזה מצב, לא היה קורה. למה בורא עולם נתן למציאות הזאת לקרות אחרי הכל? באמת, הכל זה הסוד של הארמון של הלא טוב. וזה לימוד זכות גדול מאוד על הדור, שהיה אנוס לגמרי, וזה גם הלכה למעשה. זה כמעט כל הפוסקים, פוסקים הלכה למעשה. אדם שנולד, גדל בבית חילוני, האמת שגם ברוב הבתים הדתיים היום, אבל בוא ניקח לפחות בית חילוני, גדל בבית חילוני. הוא ודאי שתינוק שנשבע. זה לימוד זכות גדול הנקודה הזאת. אבל בסדר, אז יש לנו זכות, אבל למה בורא עולם עשה את זה? למה בורא עולם עשה שזה יהיה ככה? הכל זה בסוד הבירור של הארמון של הלא טוב. כי הנשמות של הדור שלנו, כל אחד, מה שהוא עבר עד אותו רגע שהוא התעורר בתשובה, זה ודאי אונס. זה לא שאלה, מה זה אונס? זה יותר מאונס, זה היה כפייה דתית. זה החינוך החילוני, הטוב היום אומר, שאם, זה בערך בגיל 3-3.5 זה מתחיל. שאם יהיה לך איזה שיגעון בעולם שאתה תוכל להשיג אותו, איזה תאווה, איזה הישג שאתה תוכל, ולא תשיג אותו, ואתה תוכל להשיג את זה, אתה תיתן את הדין. למה אנשים רוטפים בירת שמיים אחרי תאוות? כי הם מפחדים שיכול להיות שאני יכול להשיג את זה, ואם אני אתרשל בזה, אז יענישו אותי. אז היום אנחנו רואים שהריצה אחרי השיגונות זה עם יראת שמיים, מפחדים שכאילו יענישו אותם על הדבר הזה. כל זה למה? בפנימיות הנסתרת, כי באמת הנשמות צריכות לעבור בהרמונות של הלא טוב. לכל אחד יש הרמונות של הלא טוב. ששם חלקי הנשמה העבודה שלו. זה סוד מאוד מאוד גדול לנקודה הזאת. וברגע שאדם מתעורר בתשובה, הוא מעלה מכל המקומות שהוא היה, מכל הדברים שהוא חווה ועבר, הוא מעלה בעצם ניצוצות ששייכים לנשמתו, שהלכו לאיבוד במקום הזה. הלכה למעשה, זה כמו שאמרנו, לא הולכים להתנדב לרדת ללכת להרמונות של הלא טוב. מי שיתנדב לא יחזור משם. זה אומר, הכתב השוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. רק מה שעבר כבר על האדם, כל אחד מה שעבר, או מה שעובר עכשיו מתוך המלחמות, אז שהאדם ידע שכל זה, יש בזה שורש רוחני מאוד מאוד גבוה, ודווקא במעבר הזה הוא יגיע לתיקון שלו. ואם לא יעבור את זה, אם הוא לא עבר את זה בעבר, לא יכול להגיע לתיקון שלו. כי יש סוד, זה סוד מאוד גדול, שבתוך כל החוויות האלה, בכל המקומות האלה, יש ניצוצות קדושה מאוד מאוד גבוהים, שאנחנו צריכים להעלות אותם. הלכה למעשה זה לחזור בתשובה בפשטות. זה להתקרב לצדיקים האמיתיים, זה להתפלל. רבנו מסביר לנו פה קצת, פותח לנו קצת את העיניים להבין קצת את הפנימיות. מה קורה בתוך הפנימיות של כל מה שקורה לנו בחיים, שכל ירידה זה לצורך גבוה מאוד. לצורך גבוה מאוד. קצת, ניגע טיפה קצת בנקודה הזאת,
מה בעצם אדם היה באיזה מקום בעולם, חווה מה שחווה, עבר, כמו שכולנו יודעים מה שקורה בדור שלנו. מה יכול להיות טוב בכל זה? מה יכול להיות טוב איתו? אבל בכל מקום, שאפילו שיש הרבה יצרה והרבה שיגונות, יש ניצוצות קדושה בתוך הדבר הזה. וברגע שאדם, ברגע שאדם מגיע למקום הזה, נדבק באדם לא טוב. מידות לא טובות, אהבות, שיגונות, נדבק בו. אבל גם נדבק בו הטוב שיש באותו מקום. ברגע שאדם חוזר בתשובה, העבודה שלנו זה לתקן את הלא טוב שנדבק בתוכנו, ואז מתחיל להתגלות שבעצם במקום הזה היה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, הדבר הזה. לדוגמה, זה אנשים שנמצאים למשל בתוך עולם הפשע. לדוגמה, הם, יש להם זה, הם שייכים לקבוצת ליסטים, שודדים בדרכים. היום זה פחות מצוי, היום זה שודדים בדרכים של האינטרנט, אבל פעם זה היה דרכים גשמיות. יש, אצל הידוע, בעולם הפשע יש עניין של קשר חברי מאוד חזק. יש כזה לשון, קשר דם בדבר הזה. בתוך זה, בוודאי שכל ההתנהגות וכל המציאות הזאת היא מציאות לא טובה. בוודאי שהכל זה מציאות לא טובה. אבל יש בחינה כזאת שיש להם מסירות נפש אחד לשני מאוד גדולה. כמו זה נקרא אחוות לוחמים. הם במלחמות, הם נמצאים בתוך התמודדויות. כאשר האדם חוזר בתשובה, כל החלק הרע צריך לתקן אותו. כל הדרך חיים הזאת, ודאי צריך לתקן אותה. ולאט לאט יתגלה בתוך אדם כזה אהבת ישראל כזאת, שאף אחד לא יכול להשיג את אהבת ישראל הזאת. מאיפה הוא הביא את זה? דווקא משם. או יש עקרונות, ומי שמכיר את זה, יש עקרונות שאסור, עקרונות ברזל. בתוך עקרונות ברזל האלה יש בעצם מוסריות מאוד גבוהה. נכון שעכשיו זה בהתלבשות של שיגונות ודברים מאוד לא טובים. כשאדם יחזור בתשובה, אז הוא יכניס לתוך עולם הקדושה והתורה את העקרונות שיש שם, אבל בדרך הקדושה. הגמרא אומרת, דוגמה, ריש לקיש. זה לא היה, ריש לקיש לא, זה לא היה פשוט. ראש השודדים הוא היה, והיה גם חזק מאוד. מי לא פחד מריש לקיש? הגמרא אומרת שאם ריש ראו שריש לקיש, אחרי שהוא חזר בתשובה כמובן, דיבר עם אדם בשוק, האדם הזה נאמן בדיני ממונות בשלמות, אפשר לסמוך עליו. למה? כי אם לא היו, אם הוא לא נאמן בשלמות, ריש לקיש לא מדבר איתו לעולם. זאת היה לו מוסריות הכי גבוהה בדיני ממונות. השודד היה לו מוסריות הכי גבוהה בדיני ממונות. איך הוא הגיע לזה? בגלל שהוא היה שודד. דווקא בגלל המקום הזה. כי יש עקרונות במקומות האלה, יש דברים רוחניים שנדבקים באדם דווקא במקומות הלא טוב, הלא טובים. ואז שאדם עושה תשובה, הוא צריך להרחיק, לנסר מעליו, לדחות מעליו את הלא טוב שנדבק בו, ואז מתגלה טוב עצום ונורא שנדבק בו דווקא בגלל שהוא במקום הזה. כמו שאמרנו למשל, רבנו ארי כותב את זה, רחב. הייתה, הגמרא אומרת, הייתה פרוצה מספר אחד בעולם. מה יש שמה? מה היה במקום שלה? הייתה מומחית בתאוות העולם הזה. כשהיא התגיירה, היא שורש התפילה. כי כנגד התאווה הידועה זה התפילה. זה דבקות וזה דבקות. זה דבקות אלא טובה וזה דבקות בקדושה. לכן רחב גילתה, היא באה בגלגול, הייתה חנה עם משה שמואל הנביא, והיא גילתה את כל סדרת התפילה לעם ישראל. למה דווקא היא? בגלל שהייתה במקום הזה. דוגמה נוספת, יתרו. יתרו היה ראש עובדי עבודה זרה בכל העולם. אתה יודע מה זה, התקבל יתרו? שנה וחצי לזה. שנה וחצי של תפילות, פדיונות, לעמוד בתור, רק להתקבל, לראות את פניו, שהיה ראש עובדי עבודה זרה. עכשיו, עבודה זרה זה לא דבר טיפשי, זה לא, היום אנחנו בראש שלנו, אנחנו לא מכירים את זה, אבל זה היה חוכמות מאוד גדולות. בעבודה זרה יש עקרונות וסדר. עקרונות וסדר. עכשיו, כשהוא עובד עבודה זרה, כשהיה עובד עבודה זרה, לנו לקח את העקרונות ואת הסדר, ללא טוב, לסטרחה, לקליפה. כשהוא חזר בתשובה, התגייר יתרו, כשהוא ניסר מעל עצמו, הוא הרחיק את כל הנקודה של עבודה זרה, מה התגלה? שהוא מגלה לעם ישראל את הסדר הנכון של המשפט. והוא אומר למשה רבנו, יש פרשה שלמה בתורה נקראת על שמו, ויתרו מגלה למשה רבנו את סדר המשפט.
ועשית שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. הוא יתרו מגלה את זה למשה רבנו. איך יתרו מגלה לו את זה? משה, מי גדול כמשה רבנו? בגלל שהוא בא מהמקום הזה, אז יש לו נקודה שאפילו למשה רבנו אין. דווקא הוא הביא את זה מהמקום של העבודה זרה. לכן בכל דבר לא טוב בעולם, יש שם דברים טובים. וכשהקדוש ברוך הוא מסובב דרכים שאדם יגיע אל הלא טוב, הוא מסובב את הדרכים האלה כדי שידבק באדם הטוב שיש במקומות הלא טובים, שאדם חוזר בתשובה, הוא מנסר את זה, ואז הוא מביא להקדושה דברים שאף אחד לא יכול להביא. זה אחד הבחינות למה בעצם הוא פוגש את הבת מלך העבודה דווקא בארמון של הלא טוב. ורבנו מרמז שזה חייב להיות באונס. איפה רבנו מרמז את הנקודה הזאת? כשרבנו אומר, הוא בא למבצר, הוא לא יודע מה זה המבצר הזה. רבנו אומר, ולא ידע מה זה המקום הזה. והיא גילתה לו, עד שהיא לא גילתה לו, כאן זה המקום של הלא טוב, הוא לא ידע. מה רבנו מרמז בזה? שהכניסה למקום הזה זה בלי דעת. אסור שאדם יהיה לו דעת. זאת אומרת, אם אדם יודע שכבר הארמון שפה זה הארמון של הלא טוב, אפילו שהוא יודע שיש פה תיקונים והוא מכוון לתיקונים, אסור לו להיכנס לשם. אם אתה יודע, כבר אסור לך לעשות את זה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.